לילה טוב, אנחנו כאן. עוד רגע נסכם את היום, אבל לפני זה מספר. מספר שקשור לבטן שלנו. 900 מיליון טונות של אוכל נזרקו לפח בשנה החולפת. זה נתון שפרסמה היום הסוכנות של האום לאיכות הסביבה. לפי הדוח, 17% מהמספר הזה זה אוכל שנזרק מבלי שבכלל נאכל או אפילו נפתח. כלומר, לא שאריות, פשוט משהו שלא נגעו בו, לא השתמשו בו בזמן שהוא נזרק, כי הוא היה יותר מדי זמן, התאריך שלו עבר, כן. אבל יש גם קצת חדשות טובות בעניין הזה, בערך. תקופת הסגר הורידה באופן משמעותי את כמות האוכל שנזרק. השהות בבתים כנראה גרמה לנו לנצל יותר טוב את האוכל שקנינו, וכמובן העלימה לחלוטין את האופציה של לאכול בחוץ. ביום ראשון זה חוזר, בשני צבעים, בסגול ירוק, אבל הרבה מאוד סימני שאלה. ניגע בזה עוד מעט, נצא לדרך. חדשות הלילה מתחילות. האסון בחורה, שלושה אחים בני שנה עד ארבע מתו בשריפה בביתם. זה משהו מאסע. يعني احنا مرينا في حياتنا في مآسي كثير هذه اكبر من المآسي بعير وخرزو 3 ايام ابل سكر كان חדשות 19 يوم للبخيرات مرض متخات لاחוז الخصيمه رام של منصور عباس عبرت لראשונה שאלת הפתיחה, מיום ראשון מסעדות וגני אירועים יוכלו להיפתח לפי מתווה התו הירוק, אבל בעלי העסקים לא בטוחים איך זה יקרה. אנחנו באמת הרבה דברים נעשה על פי שיקול דעת אישי. מוזיקה בצל קורונה, והלילה יונתן רזל מגיע להתארח בארון השירים היהודי. Whatever happened to the life that we once knew. וגם גל ירוק, כשהשמיים זהרו מעל לאגם כפו בחוג הקוטב הצפוני של לפלנד. שוב שלום לכם ולכן, יש לנו עדכוני קורונה וגם סקר, אבל האירוע העיקרי והעצוב של היום קרה בשעות הבוקר בנגב. שלושת ילדי משפחת אבו סבט, לילה בת הארבע, הלד בן השלוש, ואברר, בת שנה וחצי, נספו הבוקר אחרי ששאפו עשן בשריפה בביתם שביישוב חורה. في دفاي عندهم في الدار وكنرى الاولاد بيلعبوا مسكر عليهم في الغرفه نفسها وطايحه الدفا السفنج تبعت الكنبايه او شيء اللي قرم للسرفه وامهم طلعت برا ثلاث دقائق يعني حدا دار تحرق زباله. כן, כשהאם חזרה לבית וראתה את העשן יוצא מחדר הילדים, היא ניסתה יחד עם בני משפחה לחלץ אותם במשך 10 דקות, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. שלושת הילדים נחנקו מהעשן והמשפחה נאלצה לפנות אותם למרפאה מקומית כשהם מחוסרי הכרה. ביצעתי מעהם החייאה, אני איש צוות מד"א, ביצעתי מעהם החייאה في المرפאה, חאולת להתגבר. הם כאנו מאובדים מחוסרי הכרה, ما عندهم وعي. يعني عرفت من الاول انهم الله يرحمهم. השאלה המרכזית היא מה קרה. אז עוד אין תשובה סופית, אבל הערכה של המשטרה ושל כיבוי האש שאחד הילדים שיחק באש. החוקרים שללו את החשד שהשריפה נגרמה מקצר חשמלי או תנור חימום שהתלקח. הערב האחים הובאו לקבורה וביישוב חורה הכריזו על 3 ימי אבל בעקבות האסון הגדול הזה. זה مش مأساة. يعني احنا مرينا في حياتنا في مآسي كثير هذه اكبر من مأساة هذه نهايه هذا بيت فيه 3 اولاد بتقوم الصبح بتفطرهم وبتغديهم وبتعشيهم كيف بدك تقوم الصبح وما تلقاهم אנחנו רוצים עכשיו להרחיב מעט בנושא התאונות הביתיות בחברה הבדואית. כאמור, הכריזו בחורה על 3 ימי אבל בעקבות האסון, ואנחנו אומרים לילה טוב לאחלם אבו קארן אבו גנה, מנהל את המחלקה לפיתוח חברתי כלכלי באג'יק, מכון הנגב. שלום לך, לילה טוב. ערב טוב לכולם. זאת בעצם הפעם הראשונה שאחרי טרגדיה כזאת, והיא לא הטרגדיה הראשונה כמובן, שאזרחים נוקטים בשלושה ימי אבל, באיזשהו סוג של אבל ממסדי אחרי מקרה כזה. זאת אמירה. נכון, אני חושבת שזאת אמירה מאוד מאוד חשובה. זה כולנו כחברה חייבים להיאבק ולצמצם את התופעה הזאת, כולנו ביחד ועשייה משותפת. זאת אמירה שחייבת
חשוב לנו, לכולנו, המקרה הזה. המקרה הזה כואב לכולנו. כן, זה ברור, ומטבע הדברים כמובן. אחלם, את יכולה לשים את האצבע על הגורם מספר אחת לבעיה הזאת, לסטטיסטיקה הבלתי נתפסת הזאת של, נדמה לי, פי 5.5 מתים מתאונות ביתיות בחברה הבדואית לעומת החברה היהודית? אני חושבת שיש כמה גורמים. השני גורמים העיקריים זה אחד, המודעות והתודעה והידע, והגורם השני הוא הסביבה, הגורם הסביבתי, שהסביבה בכפרים המוכרים והבלתי מוכרים בחברה הבדואית בעייתיים ואינם בטוחים. כלומר, התשתיות שם רעועות, בגלל שמדובר באזורים שהם אינם מוכרים, ומטבע הדברים, בגלל שהתשתיות רעועות, הן כמובן מסוכנות יותר. כן, התשתיות לא מתאימות לחברה ולא מתאימות בעידן ובשנים האלו במאה ה-21. אז בוא נתמקד באמת בהסברה. תגדירי הסברה. עד לאיזו רמה נמוכה מגיע חוסר הידע של הציבור שם בדברים בסיסיים שמונעים שריפות למשל? קודם כל, האורח חיים והחיים הבדואים, כאילו יותר, יש שימוש באש חיה, נגיד בנושא של קביעות ושריפות וזה, בגלל שאין תשתיות של חשמל, אז משתמשים יותר בנפט או באש חיה ובגחלים. והדברים האלו הם כמובן יותר מסוכנים משימוש במזגנים, כן, ובאמצעי חימום יותר בטוחים. אז בואו נראה באמת דוגמה מסרטון הסברה שמופץ בחברה הבדואית. אעקל ותוקל. النار تثير فضول الأطفال وهم لا يعلمون خطورتها. عندما تكون النار مشتعلة على البالغين إبعاد الأطفال عن المكان وإشغالهم باللعب بمكان آمن. نمنع اقترابهم من النار بالخارج ومن فرن الخبز ومن الكانون ומן מסדר התדפיה. כן, זה סרטון לדוגמה שאתם מפיצים במכון הנגב במרכז הז'יק. אנחנו רואים שמדובר באמת בדברים בסיסיים ממש שצריך להסביר אותם לתושבים. כן, אי אפשר להימנע למנוע מהאנשים להשתמש באש חיה, ולכן אנחנו נותנים ממש דברים פרקטיים, מה אפשר לעשות? להרחיק, אנחנו אומרים להם שהאש ממש, הילדים מסקרנת ילדים, ולהרחיק ילדים מאש. אי אפשר למנוע את הדבר הזה, אנשים מבשלות על אש, כן, גם אופות על אש. ואז לכן אנחנו נותנים כל מיני כלים פרקטיים איך למנוע את המקרה הזה, הקביעות וה... שריפות. כן, כך זה נראה באמת בסרטון הזה. אגב, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, אחלם. עד כמה הגישה לחיים, שמאפיינת לא רק את החברה הבדואית, אבל גם שהכל מכתוב, עד כמה הגישה הזאת מקשה על פעולות ההסברה? כמה קשה להסביר שגם לנו יש אחריות ואת היכולת כמובן למנוע אסונות מהסוג הזה? אני חושבת שזאת תפיסה שהיא קיימת בחברה שלנו, שהכל מכתוב, ואנחנו ממש נלחמים באמירה הזאת, וגם מנסים לשנות את התודעה הזאת, שיש לנו הרבה אחריות ואנחנו יכולים לשנות. וגם תוך שימוש בכל מיני אמירות מהדת, וגם אמירות של הנביא מוחמד, וגם של החליפה, שאומרת שהאחריות בידיים שלנו, ושאנחנו צריכים לנקוט הכל בשביל לשמור על הילדים שלנו. כן, ונשמר את זה לנפשתכם מאוד, כמו שאצלנו. אנחנו גם יכולים לשנות, דרך נקיטת אמצעי זהירות. וזה חשוב. אחלם אבו קארן, אבו גנם, מנהלת המחלקה לפיתוח חברתי-כלכלי באז'יק, מכון הנגב. תודה רבה לך על השיחה החשובה הזאת. לילה טוב. תודה, לילה. עכשיו לעדכון לילי על מה שנראה כמו מאומות ברמלה. עד עכשיו אין נפגעים, אבל בשעה האחרונה נשמעים בעיר, במרכז הארץ, חילופי ירי, פיצוצים של בקבוקי תבערה, והצתות של בתים, והצתות של רכבים, וזה קורה בשכונת ג'ואריש. עדס גרינברג, הכתבת שלנו באזור השפלה, מעדכנת שזה קורה ככל הנראה בגלל סכסוך פנימי
בין חמולות בשכונה הזאת, בג'ואריש. אלו הם כוחות שהוזקו לאזור בגלל המהומות האלה בשכונה, והם גם עצרו כמה חשודים. הם יצאו מתחנת המשטרה בג'ואריש שנפתחה רק לפני חודש. זה קרה בטקס בנוכחות ראש הממשלה נתניהו והשר לביטחון הפנים אוחנה. המטרה המוצהרת היא למגר את הפשיעה והאלימות. אז התמונות האלה מוכיחות שיש על מה לעבוד שם. עוד קצת יותר מיומיים ייפתחו שוב המסעדות, בתי הקפה, המלונות וגני האירועים, אבל לבעלי העסקים עדיין אין תשובה לשאלה איך הם אמורים ליישב את הסתירה שקיימת בין מגבלת התפוסה של התו הסגול והירוק, שהמגבלה הזאת מדברת על 75%, ובין מגבלת ההתקהלות, שמדברת על 50 איש בחוץ במקסימום. יש לנו פה שטח די גדול, אפשר להושיב פה די הרבה אנשים עם מרווחים ולשמור עדיין על התו הסגול. בגלל זה לא ברור המתווה הזה עם ה-50 אנשים. למה לפגוע בהכנסה של אנשים? למה להגביל? למה להגביל? אנחנו באמת הרבה דברים נעשה על פי שיקול דעת אישי. גם באולמות וגני האירועים אמרו היום שעדיף לחכות עם הפתיחה עד לאישור מתווה הבדיקות המהירות, כי אירועים בישראל בלי ילדים מתחת לגיל 16 זה משהו שכמעט לא קורה. ולמרות השאלות הפתוחות, לאור הירידה במספר החולים הקשים מתחת ל-700 בפעם הראשונה מאז דצמבר, וגם הירידה הקלה במקדם ההדבקה, בראשון הקרוב הרבה בתי עסק שעמדו סגורים במשך חודשים ארוכים ייפתחו שוב. אז דברים בכל זאת השתנו לטובה, אבל דבר אחד בטוח הולך להישאר כמו שהוא לעוד לא מעט זמן. I think we'll have to wear them for a while. We don't know about the mutants, it's better to be careful, but people will wear masks more readily if they are, you know, if they feel already that they're coming back to life. It's a small price to pay. I don't mind wearing masks, it's very good because you don't have to show your emotions all the time. לצד נתניהו שם נמצאים קנצלר אוסטריה וראשת ממשלת דנמרק, שהגיעו גם קצת כדי להתרשם מפתיחת המשק אצלנו, אבל בעיקר כדי לדבר ביזנס. מדובר על הקמת מפעל משותף עם ישראל למחקר, פיתוח וייצור של חיסונים נגד קורונה. Access to vaccines will be critical for our societies in the years to come. And we cannot allow us to be caught off guard once again. ואם כבר דיברנו על חיסונים, אז מסתמן שגם מי שהחלימו מקורונה יזדקקו לחיסון. למרות שלכאורה עד עכשיו ידענו שיש להם נוגדנים. ראשת תחום הבריאות כאן, קטי דור, סיפרה לנו הערב שמחקר של קופת חולים לאומית מגלה שלאורך זמן כמות הנוגדנים שלהם, של המחלימים, יורדת, ושמי שיש בגופו פחות מ-150 יחידות נוגדנים עלול לחלות שוב בנגיף. ועוד לפי המחקר, הסיכוי לתחלואה חוזרת אצל מי שיש לו בגוף פחות מ-50 יחידות נוגדנים, הסיכוי הזה כפול. הנתונים האלה הם כנראה מה שגרם למשרד הבריאות לקרוא גם למחלימים להתחסן, אבל בינתיים, ביומיים שעברו מאז הקריאה הזאת, רק 15% מהמחלימים הגיעו לקבל מנה מתוך כמעט 800,000 מחלימים בישראל. פוליטיקה עכשיו, 19 יום לבחירות, ולפי סקר כאן חדשות מהיום, הליכוד היא עדיין המפלגה הגדולה ביותר, עם 29 מנדטים, כלומר בלי שינוי מהשבוע שעבר. יש עתיד לעומת זאת מתחזקת בשני מנדטים ועולה ל-20. זה בא על חשבון תקווה חדשה של שר, שנחלשת במנדט ויורדת ל-12 מנדטים. גם אצל ימינה אין שינוי, עדיין 11 מנדטים, הרשימה המשותפת מאבדת מנדט ויורדת ל-8 מנדטים בלבד. ש"ס עם 7 מנדטים, וגם יהדות התורה וישראל ביתנו. מפלגת העבודה יציבה על 6 מנדטים. מי שמתחזקת השבוע ל-5 מנדטים היא כחול לבן. קרוב יותר לאחוז החסימה נמצאת הרשימה של הציונות הדתית, של סמוטריץ' ובן גביר. ובפעם הראשונה מאז הפיצול מהמשותפת, גם מפלגת רע"מ, המפלגה הערבית, שעדיין לא פסלה ישיבה עם נתניהו בקואליציה, גם היא נכנסת. לפי הסקר, היא נכנסת לכנסת. מי שנשארות בינתיים מחוץ למשכן הן מרץ, והמפלגה של ירון זליחה, שעדיין לא הודיעה על פרישה מהמרוץ, והוא מקבל כרגע קרוב ל-2 מנדטים על חשבון כל השאר.
ואיך כל זה משפיע על הגושים, שאלת השאלות. לפי החישוב שלנו, יש הלילה תיקו בין גוש תומכי נתניהו וגוש מתנגדי נתניהו, 58 מנדטים לכל צד. זה בהנחה הלא בלתי מופרכת שבנט וימינה יותר בצד של נתניהו מאשר בצד השני. במקרה כזה, מי שכרגע יכולה להכריע את הכף זו מפלגת רע"מ של מנסור עבאס, שאם תיאורטית הוא יסכים לחבור לנתניהו, הוא עשוי לאפשר לו להקים קואליציה של 62 מנדטים. נשאר עם תרבות פוליטית וההשתתפות במשחק הדמוקרטי. מחקר חדש של מכון רנד האמריקני שמייעץ לממשלות ולגופים בינלאומיים בסוגיות של מדיניות ציבורית, בדק עד כמה צוותי ההוראה בארצות הברית מרגישים שהם הוכשרו כדי ללמד חינוך אזרחי. לא החומר שנלמד בשיעורים, אלא להכין את הילדים לאזרחות טובה וכמובן להשתתפות במשחק הדמוקרטי. ואולי יש במחקר הזה כמה מסקנות גם בעבורנו, מי יודע. לילה טוב לפרופסור עירית קינן, דיקנית בית הספר לחינוך, המסלול האקדמי המכללה למינהל. שלום לך, לילה טוב. שלום, ערב טוב. אם נתמצת את מסקנות המחקר הזה, אז נראה, כן, זה לא נעים לומר, שהדמוקרטיה הגדולה בעולם מגדלת כנראה דור ללא חינוך דמוקרטי. אכן כך, ואני חושבת שגם הדמוקרטיה היותר קטנה, שרואה את עצמה כהולכת בעקבות הדמוקרטיה הגדולה בעולם, נמצאת באותו מצב. כן, עד כדי כך? בהחלט. תראי, למשל, אני רוצה לשאול אותך אם למשל ההסתערות על הקפיטול לפני חודשיים, עם סיום כהונתו של טראמפ, זאת אולי תולדה של החינוך הקלוקל לדמוקרטיה בארצות הברית? את רואה קשר בין שני הדברים? תראה, זה שילוב של כמה דברים. זה לא רק החינוך במקרה של ההתנפלות על הקפיטול, משום ששם נעשתה ממש הסתה של נשיא מדינה שעמד בסיום תפקידו וסרב לקבל את תוצאות הבוחר. אז אני לא יכולה להגיד שזה רק החינוך. אבל אין ספק שגם בישראל, לפי המחקרים שאנחנו עושים כאן ושאפשר לקרוא עליהם יותר ויותר, אנחנו רואים שגדל דור שפחות ופחות מבין את המשמעות של דמוקרטיה. מה למשל? ספר דור... לנו על המחקרים האלה, מה למשל? תראה, רק לאחרונה יצא מחקר באוניברסיטה העברית שבחן את העמדות של בני הנוער כלפי קבוצות שונות בחברה, ובין היתר יש שם אחוזים מפחידים ממש של בני נוער מהמגזר החילוני ומהמגזר הדתי, שחושבים שצריך לשלול את זכות ההצבעה מערבים. אז נכון שבמגזר החילוני זה 23% ובמגזר הדתי זה 49%, את החרדים בכלל לא שאלו. רגע, אני חייב לעצור אותך כאן ולשאול אותך, רגע, שנייה. בני נוער, 50% מבני הנוער שנשאלו, 50% מהנוער הדתי לצורך העניין, אמר לערבים לא צריכה להיות זכות בחירה בישראל, וכמעט רבע מהנוער החילוני שנשאל את השאלה הזאת, גם אמר, כן, נכון. ערבים לא צריכים לבחור במדינת ישראל. נכון. עכשיו, זה לא מפתיע אותי, אם תרשה לי. המסקנות האלה מטלטלות, צריך לומר. לגמרי, כן. מטלטלות. אבל זה לא מפתיע אותי, מכיוון שאם אתה תסתכל על מה שקורה בספרי האזרחות, בספר האזרחות החדש, שאושר בתקופת כהונתו של בנט כשר חינוך. כן. ואם תראה ששם הערבים מוצגים במקרה הטוב כזרים נסבלים, ובמקרה הרע כמי שבכלל רוצה לפגוע במדינה. ואם אתה תשמע את המסרים שאנחנו שומעים כל הזמן מפוליטיקאים, ועל יד זה תיקח בחשבון, שהמורים שרוצים לחנך חינוך לדמוקרטיה בארץ מוצאים את עצמם בעצם במה שכיניתי במחקר משותף שלי ושל דוקטור עירית ארבון, קולגה שלי, כינינו את זה מחתרת כפולה, שאני אסביר מיד אם תרצה, שבעצם הם לא באמת יכולים לחנך לדמוקרטיה, מכיוון שהם סוחים... למה לא? אני רק אומר שלגבי אותו ספר אזרחות שהזכרת, אני לא מכיר את הספר הזה, אז קשה לי כמובן להתייחס ולשאול אותך שאלת המשך. לא כל כך מכיר מסרים כאלה שנמצאים בספרי הלימוד של... ויש לי בני נוער שלומדים בתיכון, לא נתקלתי בדבר כזה. ובכל זאת, הממצאים של הסקר הזה מאוד מאוד מדאיגים. ואני רוצה לשאול, איפה נכשלנו? בכל זאת, עם סקר של האוניברסיטה העברית, מוסד רציני, אקדמי, איפה טעינו? טעינו בכך שאין באמת חינוך לדמוקרטיה בארץ.
בני הנוער שלנו חיים על סטריאוטיפים, הם חיים על מה שהם שומעים בבית, שלפעמים זה טוב ולפעמים זה פחות טוב, ועל מה שהם קוראים ברשתות החברתיות, ועל מסרים של שנאה, ועל מה שהם שומעים מהפוליטיקאים. חינוך לאזרחות היום בבתי הספר מגיע למצב שבו המורה מוצא, או המורה בדרך כלל, מוצאת את עצמה נאבקת פעם אחת מול התלמידים שלה, שהם מאוד ימנים ומאוד לאומנים, יותר ויותר בכל שנה. הם גם הרבה יותר חסרי ידע, הם לא באמת מבינים מה זה דמוקרטיה. אם היא רוצה להתעקש ולחנך אותם על הערכים של דמוקרטיה מהותית, אז היא מוצאת את עצמה במה שאמרתי, מחתרת כפולה, ואם תרשה לי, אני אסביר מה זה אומר. בקצרה ברשותך, כי זמננו מתקצר, כן. מחתרת כפולה. נכון. המחתרת היא כפולה משום שפעם אחת אנחנו רואים בעשור האחרון חקיקה הולכת וגוברת שהיא מאוד לעומתית, כך למשל את חוק הלאום, כך חקיקה שעוסקת בנושא דת ומדינה. אנחנו רואים חקיקה מאוד מאוד לעומתית, הייתי אומרת, בנושא הדמוקרטיה. אנחנו רואים גם התבטאויות של הפוליטיקאים. והאקלים הכללי הוא נוגד את החינוך לדמוקרטיה מהותית, ופעם שנייה זה מחתרת, מכיוון שבתי הספר, המנהלים, משרד החינוך, לא נותנים באמת גיבוי למורים שמתעקשים לחנך לדמוקרטיה, ולמעשה אלה מוצאים את עצמם נאבקים מול הרשתות החברתיות, מול הורים, מול תלמידים שמכנים אותם שמאלנים. פרופסור עירית קנן, כלומר, מצד אחד המורים לא יכולים לדבר פוליטיקה עם התלמידים, ומצד שני הם בעצם התלמידים מופקרים, נגדיר את זה כך, לרשתות החברתיות ולמסרים של פוליטיקאים שמדברים כמובן בחופשיות. אבל אנחנו נאלץ להסתפק בזה. פרופסור עירית קנן, דיקנית בית הספר לחינוך, המסלול האקדמי המכללה למינהל, תודה רבה. לילה טוב. תודה לך, לילה טוב. עוד עניין שמתרחש במרחב שלנו ודורש מודעות, זיהום הנפט בחופים. אחרי שאתמול השרה לאיכות הסביבה גילה גמליאל הכריזה שהזיהום הוא טרור סביבתי, תוצרת איראן. היום עלו שאלות. במערכת הביטחון הודיעו שאירוע הזיהום הזה נבחן, וגם האם בכלל הייתה מעורבות איראנית. המחלית הלובית יצאה מאזור איראן, על זה אין מחלוקת. גם לאנשי ארגון גרינפיס היו טענות כלפי גמליאל, שם כינו את ההצהרה שלה שערורייתית וחסרת בסיס. הטענה שלהם שהחיפזון של גמליאל להגדיר את זה טרור מסית את תשומת הלב מהעובדה שזה פשוט זיהום שרירותי, כזה שקורה לא מעט וצריך להדאיג יותר. במשרד של גמליאל הסיטו היום את האש ממנה בחזרה לנקודת המוצא, לאיראן. אני חושב שזה ממש לא רלוונטי אם זה מכוון או לא מכוון. נפט גולמי בים זה נשק קטלני שצריך להדיר שינה מכולנו. אנחנו מדברים על מדינת אויב שמעבירה מדי חודש במים הכלכליים של ישראל 45 מיליון חביות נפט גולמי בצורה פיראטית. נשאר בסביבה הימית. אם אתם במקרה צוללנים חובבי אומנות, אז הנה יש לנו הצעה. תערוכה מתחת למים בצפון רוסיה, שם בניגוד אלינו לא רק שלא נשברים מהקור והקרח, להפך, זה דווקא מגביר את היצירתיות. הקלימט меняется, это действительно факт, несмотря на то, что сегодня минус 30. Вот. Белое море, самое южное арктическое море, оно меняется очень быстро. И вполне возможно, что те животные, жизнь которых привязана ко льду, они в ближайшее время исчезнут с Белого моря. Вот, собственно говоря, мы их снимаем и их вешаем, чтобы они остались хотя бы на фотографии, потому что с Белого моря они могут исчезнуть. כן, לתערוכה הזו יש מטרה. האומנים לקחו צילומים ופסלים של יצורים שחיים מתחת למים הקפואים, ועכשיו הם מציגים אותם מתחת למים. תערוכה תת-מימית שמציגה את החיים התת-מימיים. כדי לעשות את זה, הם השתמשו באמצעי תאורה מיוחדים, כי חשוך שם מתחת לקרח. אבל אין מה לדאוג, זה לא פגע באיכות, אלא להפך. הפוטוגרפיה вообще классная. Не знаю, то ли, ну я их видеть видел, но понятно, что под водой это по-другому все воспринимается. И вот эффект очень интересный, с подсветкой. Они светиться начинают. А? Светиться начинают. Да, светиться, и чуть ли не какой такой объем появляется.
תחזית בחסות. סלקום 5G, חוויית גלישה מהירה וחזקה. חדש, בלונן מוסקטו. בלונן. אז ברוסיה קר, כן, אצלנו תחזית בשלל צבעים, מחר התחממות, שבת כבר ממש יעשה קולות של אביב, בראשון ושני תבוא התקררות קלה, שלישי נראה חמים, המונח גשם נשאר בינתיים על רצפת חדר העריכה שלנו, לא רלוונטי כרגע. התחזית בחסות. סלקום 5G, חוויית גלישה מהירה וחזקה. חדש, בלונן מוסקטו. בלונן. לפני שניפרד, תזכורת למתווה התו הירוק. תו ירוק נוסח לפלנד. תראו את השמיים של אתמול מעל האגם הקפוא תורה ספי בצפון פינלנד, אזור הקוטב הצפוני כמובן. מרס הוא החודש לצפייה בזוהר או באורורה בוראליס, תופעת טבע ש... טוב, תחזיקו רגע, זה הסבר מדעי. כשחלקיקים טעונים במטען חשמלי, מגיעים מהשמש אל הכתבים המגנטיים של כדור הארץ ופוגשים במולקולות של חמצן. כן, זה כמובן רק פירוש אחד לדברים. יש גם הסבר אחר, מיתולוגי משהו, שמדבר על הארת הדרך למתים שעולים לשמיים. עוד משהו להרהר בו, אם תרצו. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, לא שכחנו מוזיקה, כבר זה מגיע, אבל לפני זה ניפרד. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית. את התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, מערכת כאן חדשות, מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל של ה-24 שעות ביממה. רומי נוימרק תהיה כאן ביום ראשון באזור 11, וכמובטח, מוזיקה בצל קורונה לסיום. יונתן רזל יתארח מחר אצל עומר בן רובי בתוכנית ארון השירים היהודי, זו הגרסה הטלוויזיונית המשובחת לתוכנית הרדיו של בן רובי בכאן ג'. מחר תוכלו לראות את כל התוכנית כאן אצלנו ב-2:30 בצהריים. בינתיים טעימה קטנה, הביצוע של רזל לשיר של הביטלס, Free is a Bird. לילה טוב, סוף שבוע נעים. As a bird, it's the next best thing to be. Free as a bird. Home, home and dry, like a homing bird I fly. A bird on wings. Whatever happened to the life that we once knew? Whatever happened to the life that we once knew? Whoa. Free as a bird, it's the next best thing to be. Free as bird, home, home and dry, like a homing bird I fly, bird on wings. Whatever happened to the life that we once knew? Whatever happened to the life that we once knew?